במילה אחת, העתיד. במשפט אחד, מתמטיקה זה הכל. זה הבסיס לכל המדעים. הטכנולוגיות הכי חדשות, דאטה סייאנס, הבטחת מידע, צפנה. תמיד היה לי חלום ללמוד פה. יש לה שם לאוניברסיטת תל אביב, גם בארץ וגם יש לה שם עולמי. סטודנטים שמסיימים פה תואר שני במתמטיקה, יש להם ביקוש מטורף, זה מגיע בעצם למשרות הכי גבוהות בהייטק. פתאום פה הבנתי מה זה מתמטיקה אמיתית. הסמסטר הראשון כשהגעתי לאוניברסיטה פה, זה היה בום, זה היה מטורף. הייתי מוקסמת, פשוט מוקסמת מהחומר שלמדתי. ברגע שראיתי את המרצים פה באוניברסיטה, הייתי מסתכלת עליהם באמת בהערצה, וגרם לי באמת להמשיך לתואר שני בדוקטורט, ובאמת אולי להיות מרצה למתמטיקה. לכו בעקבות החלומות שלכם, זה משתלם, זה מעניין, זה מדהים.